שלום, אדוני. שלום, גברת. אני באתי מנתניה. אמרו שיש חברה שלי פה, קוראים לה מסעוד, עצרו אותה פה. אני יכולה מדברת איתה? כן, יש לנו אחת כזאת בשם מסעודה. היא נתפסה עם דוקרן, עשתה טרור בעיר ואימה על תיירות. אללה, מסעודה לא עושה ככה. אללה, מי אמר מסעודה עושה ככה? גברת, היא עשתה ככה ותפסיקי להפריע לי. אני יכולה מבקרת אותה? שיבוא קצין, אני אדבר איתו. שלום אדוני, שלום וברכה. יש פה אחד שבא לבקר את מסעודה שנתפסה עם הדוקרן, האם אפשר לתת לה לבקר? אני אעיין בתיק, אחרי זה אני אחליט. את שומעת גברת, הוא אומר שהוא יעיין בתיק, אחרי זה הוא יחליט. מה זאת אומרת יעיין בתיק? מה היא עשתה בכלל שאתה אומר לי יעיין בתיק? גברת, לא בתיך ולא מילון, ולא להפריע לי לעבוד, אני מבקש. מסעודה! מסעודה! אשגון! אנא, זרצ'יק לאומה! יא לאומה! יא לאומה! איסי, מה זבקיש, אשביק! יא לאומה! זוזי משמה! זוזי משמה, אם לא נכניס אותך בפנים! בסדר, בסדר, יא בויا שלחוואל, יעתיק من الدوقسيا يعلم الله شقس عملوا فيها ديك المقورة. איפה האישה שבאה לבקר? הנה אני אדוני שבאתי לבקר. בוא תכניס אותה לבקר את מסעודה. יפתח לה את הדלת. מסעודה, לאומה, לא, מספקיש, אחד הסחת, קולה לי כיפה שעושות של מוקבל. וחי אדוני, שיקון, סילע, מקלוב, על הרס ובלפי, כיפה שעושות של מוקבל. זאת נשרי לי ישפה על רז לי, די, כל נשרי של ישפה. זאת לי ישפה, וכנזדנה בתחנה, זאת נפרנסוויה. قالت لي بايلا فرنسي قلت لها بايلا ترابلزي الله راك زي حبسوني عجل جوا ما ليش انا مشيت لابوكاتو العروخ دين وقالت ماسك كويم يعطيه وقالت ماي جوا تماي هذا تماي زطوميت معلقة إذا ما سدش التعليق اللي أنا فيها الله خلقز يا لهم الله الله شلفاحة تطير علي قد الحمامة والقطوسة القنشة قد القطوسة قد لها كس كس نحسابة قد القطوسة ضرب غبك شريعة شلا دي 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 شلا مزغوني موديك الماكلة ماليش ماليش كبارة تعاون قولي لي جحال المعيزة قاعدة المعيزة حتخمي على المعيزة اري حالتك اري تلويحة اللي قاعدة فيها اري دوك البرزيليم نار مغبر يا مسعودة جعملتي لروحك يا ميناي الله قلقز يا مسعودة قولي لي جنعمل ما تخافيش شدف الله خوة جبت لك بولو وكعكات كوليم أشكو يقدر يأكل البول والكاكاد قولي لي جاي صرفية شقا يقولوا الزيران عليا باكش عسابوني خنبت القيابة قولي لي ما خنبتش القيابة نقول لهم بسيدرة قادي ساقطة شوى يلا قبرت نجمرها بكور يلا بسلامة مال أنا ماشية لهم مسعود أنا ماشية إغاني كبر عليك ما تخلينيش ملوحة في الدين الحاكم إزغي علي إغاني كبر عليك الله لونا نوم ولوني شان حتى نطلعك من هذا المكان الله إغاني كبر عليك قدي بالك على المعيزة بسيدر بسيدر نحيك ونحيدك المعيزة بسيدر كم باكاني خاد كم باكاني خاد وضع فوق קם בקן אחד, קם בקן אחד, הודעה עבור. קם בקן שתיים ותעבור. אבקש את מסעודה לבית משפט מחר ב8:30 בבוקר בפני שופט שר הקידות בבית משפט השלום בתל אביב. האם קיבלת רות עבור? רות קיבלתי, מחר תהיה בבית משפט, רות סוף. מסעודה! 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 קומי, ימין ובלת, קומי!
עוד פעם מנובלת ירד וסחקרבה. עוד פעם מנובלת. אז צריכה להיות מחר בבית משפט. אז למה גומי עכשיו, אם זה מחר ירזיק ועיניק? למה עכשיו? בשביל להגיד לך, יא מנובלת. שלום, אני מבקש, באתי לקחת את מסעודה לבית משפט. כן, אני מיד, אני אגיד לה שתוציא אותה. אבקש להוציא את מסעודה. מסעודה! מסעודה! קומי, קומי, יאללה, באו לקחת אותך. יאללה, יאללה, בבא סאלי. בבא סאלי, קום معايا. زبزبة تريبولي من حداش بابا سالي كان الله ما تخوفش بنتي زبز حالك يلا بويا يلا بابا سالي يلا يلا بوي سالي مالي بوي تالي على اوتو سالي يا الله يقطع بيك بابا سالي يا غولة شكت يقطع بيك يقطع بيك شكت تقدي اني قالوا لبيت مشبات تشوي بو يا شابتا בית משפט? קומי! גמת, כמו בית ספר, תשבי את הקומי המוזקם. תשימי את הפה שלך, אני אראה לך במעצר מה אני אעשה לך, יא מנובלת. מסעודה במפסקנדלווה דלבליבשה. קומי, תגידי כן אדוני. כן אדוני. ב-28 לראשון, ברחוב לוינסקי, הלכת ברחוב שאת מחזיקה ביד שלך דוקרן, ומאיימת על תיירות. כל תיירת שאת רואה אותה, את רוצה לזכור אותה. את מודה באשמה? אני כבודו ביד שלי דוקרן, ומאיימת. אתה יכול להגיד לי למה אני מאיימת על תיירות? התביעה טוענת ככה. שקרנה, באלוהים שקרנה. לא דיברתי בכלל, אני אמרה לי ברלה פרנזה, אני אמרתי ברלה טראבל זה, רק זה. אבקש אם העידה נמצאת פה. מאדם סגנגיסטן, סגנגיסטן. אוי, מישהו. כן, כבודו, היא נמצאת פה. יש מישהו פה שמדבר את השפה הצרפתית? כבודו, אני מדבר קצת פרנסאווי, ואני מדבר קצת מרוקי. זה יתרגם לנו. תשאל אותה מה היה לה עם הסקנה הזאת. למישהו זוז, זה בודיר, כסקיליה כולה, מאדם, כסקיליה. Moi, je vous parle comme ça. Il aura que la madame. Moi, je vous dis, madame, pardon, tu parles français. Allô, la madame, midi boutan. Il prend du doukan. C'est pas joli comme ça en Israël. Khbozo, il mérite. Il a ouvert le cachot. Il va se kina zouti. Il met la slicha de bris français. Il se kina zouti aussi à la doukran. Il aimerait la millim le loup a fait le massal qui mouzouna. Et millim le loup a fait. את שומעת, מסעודה, מה אומרים עלייך פה? בוא אלוהים זקרנה, אני נשבעת לך בבבא סאלי, לא דיברתי איתה בכלל, אני רוצה לרדת ביתה, יש לי עיזה שלי בבית. טוב, אני בינתיים עושה הפסקה, אני רוצה לעיין בתיק בלשכה, ואחרי זה אני אחליט ואני אתן את הגזר דין. בית משפט? קומי! עוד פעם קומי. עוד פעם תשביח, ממוזקם, שקט מנובלת. בית משפט? קומי עוד פעם. קמת עוד פעם. גברת מסעודה, אחר שבחנתי את התיק בכל היטב מכל הצדדים, הגעתי למסקנה שאין ראיות מספקות בכדי להרשיע אותך, ואני מכריז עלייך כחפה מפשע. תודה רבה לך, תודה רבה אדוני. קומי יאסר, קומי. מסעודה, קדנאי הזה, אללה עקפתי אחרי כל התהליך המשפטי שלך, אללה. יאללה בואי, בואי נלך, יא בואי, יא בואי. ועדי תחנה, קדי סנר אוטובוס שנה תניה. שלום אדוני, שלום גברת, אני הייתי בקולג' טיים קלאב, גדליקם. אז קונם מאדוני, מתחלם. תהיו!